הפיצה נכנסה איכשהו לרשימת הג'אנק פוד, ובעיניי יש לה לא מעט יתרונות תזונתיים. איזה פיצה הכי מתאימה לדיאטה, מה הערך התזונתי? בואו נבדוק ונתחיל. פיצות איכותיות משתמשות בגבינה שהיא 100% מוצרלה למוצרלה, יש אחוז חלבון גבוה, כמות עצומה של סידן, ובין הגבינות הקשות, היתרון שלה הוא שאין בה צבעי מאכל. במשולש פיצה אחד יש כמות סידן כמו שיש במעדן חלב. רסק העגבניות מכיל חומר שנקרא ליקופן. הליקופן הזה זמין יותר לגוף מרסק העגבניות בהשוואה אפילו לעגבניות טריות. עגבניות שעברו חימום, נספג הליקופן יותר טוב לגוף. התוספות הפחות מומלצות, חצילים שהם אפויים בתוך שמן כי הם ספגו כמות גדולה של שמן, אז יש לנו יותר קלוריות, גם בטטות ופלפלים כלואים בשמן. הזיתים, החיסרון שלהם הוא בכמות מלח יותר גדולה. הטונה היא תוספת שנותנת לנו עוד הרבה חלבון. הפיצה מהווה שילוב מושלם בין חלבונים מהגבינה לפחממות שהן בעיקר מהבצק, קצת מהתוספות. כדי לדעת כמה קלוריות יש במשולש של פיצה, הייתי צריכה לשקול את כל המרכיבים, את הרסק, את הגבינות, את התוספות, וכמובן בעיקר את הבצק. בואו נתחיל לראות כמה שוקל בצק מקמח מלא, עבה, 354 גרם. כמה שוקל בצק דק, 227 גרם. גבינה בתוספת רגילה בכל משולש של פיצה זה 180 גרם, כלומר כמעט 600 קלוריות. בגבינה כפולה יש לנו 270 גרם, כלומר כ-900 קלוריות תוספת. כשמדובר בפיצה מבצק עבה עם גבינה כפולה והתוספות הכי עתירות קלוריות כמו הבטטה והחצילים, אנחנו מגיעים לבערך 350 קלוריות במשולש. כשמדובר בבצק דק, שימו לב, רק מהבצק יש לנו בכל משולש רק 30 קלוריות, שזה כמו פרוסת לחם קל. יחד עם התוספות זה מגיע ל-140 קלוריות בלבד. שני משולשים כאלה מתאימים כארוחת ערב גם בזמן דיאטה. לפיצה יש לא מעט יתרונות תזונתיים, אנחנו יכולים לשדרג אותם אפילו יותר אם נבחר בבצק מקמח מלא ובתוספות שהן ירקות. אם רוצים תוספות אחרות, אז אנחנו יכולים לבחור בבולגרית ובטונה שמוסיפים לנו עוד כ-5 גרם חלבון למנה. ומה מבחינת הקלוריות? בפיצה מבצק עבה עם גבינה כפולה יש כ-350 קלוריות, בפיצה מבצק דק עם תוספות של ירקות יש רק 150 קלוריות במשולש. מה זה אומר? אפשר שני משולשים כאלה כארוחת ערב גם בזמן דיאטה. בתיאבון.